דיווח אחרון מהמשטרה מדבר על 12,000 צופים באצטדיון, זאת אומרת שיש פה עוד מקום ל-1,000-2,000, אבל אתם תראו את המשחק הזה בבית. אני מבטיח לכם שתענו, כי הכל כאן מוכן ומזומן להצגה טובה. בית"ר ירושלים בתלבושת צהוב שחור, תתקוף את השער שמשמאל, פתח תקווה כבר מנסה לצוד את הכדור הראשון, ולא מצליחה, וזהו תרטיאל. השאלה הגדולה, מוטי, מי ישמור ואיך ישמר אלי אוחנה במשחק היום? כשהכדור הראשון הולך אל שלו. אני מאמין שאת אלי אוחנה ישמור בדיר, הוא שחקן ראש טוב, יש לו גם כושר גופני טוב, הוא יכול לצמד לאלי. חשוב גם איך ידעו לשחק ליד אלי, זה החוכמה של החלוץ השני שמשחק ליד אלי, הוא לנצל את השמירה האדוקה עליו, למצוא את השטחים המתיים ולנצל את הכדורים הטובים שאלי מכין לו. שתי הקבוצות הללו לא בכדי במקומות הראשונים בליגה, הסטטיסטיקה אומרת את שלה, גם סופקים מעט, גם כובשים הרבה, פתח תקווה עם התקפה קצת יותר פוריה בינתיים. שלא מנסה להשתחרר לכדור הזה של זוהר. אוחנה עולה טוב מאוד לנגיחה, הס יוצא וחוזר, והכדור שלו. דור אבוקסיס, יפה לתרטיאק מאחור. בפתח תקווה השאירו כל אחד את הכדור לשני ויכולים לשלם על זה. ראיתם את עכשיו לפישון, מוכשל על קו הרחבה. פרטי צהוב. בני קוזושווילי. חצי מטר בערך מחוץ לרחבה. שוב, אנחנו יכולים לראות ששחקני ביתר עושים בחוכמה. אלי אוחנה שהיה במרכז הרחבה משך את כל ההגנה אליו. פישון ראה את המקום החופשי והלך לשם. כמעט הצליח להגיע לעמדת הפקעה, סחט פאול במקום מסוכן מאוד. התקפות של ביתר חדות מאוד. ראינו עכשיו מהירות מצוינת של פישון. פתח תקווה תסדר חומה. יש לביתר ירושלים לפחות שני שחקנים שבועטים מצוין מכאן. ונראה שאיציק זוהר, האיש שיקח את זה ברגל ימין כדי לסובב את הכדור מעבר לחומה. בתוך החומה בינתיים מתייצב שאלוי. שייס לוקח את הפינה הרחוקה. לא בטוח שהוא עומד כל כך טוב. הנה זוהר, והכדור בפנים! איציק זוהר, 1-0, לאחר 6 דקות של מספר. שער מספר 4, שי אס פושט ידיים לצדדים, הוא חסר עוני מול הטיל הזה. אמסלם עובר על הכדור, זוהר מסובב אותו בצורה מושלמת, אי אפשר לעצור כדור כזה. שער גדול של איציק זוהר, וחשוב לציין, איציק זוהר הוא שחקן עם עוצמת ביתה כל כך גדולה שזה לא משנה לו תמיד איפה השוער עומד, הוא יכול לבעוט לפינה שהשוער נמצא בה. ברגע שהטווח הוא קצר, ו-16 מטר זה טווח קצר בשביל איציק זוהר, הוא יכול לבעוט בדיוק כמו שהוא בעט. כדור אדיר, מזכיר שער של רונלד קומן ששידרתי לפני כמה שנים מול ריאל מדריד כאשר היה במדי ברצלונה. הטווח היה שם קצת יותר רחוק, אבל הבעיטה הייתה דומה מאוד מבחינת סיבוב הכדור אל הפינה. יש פה נציגות רצינית מאוד לממשלת ישראל, גם שר האוצר, גם שר הבריאות החדש, גם שר הביטחון. בינתיים אברבנאל עם הכדור. מנסה להעביר אותו ולא מצליח. פתח תקווה יוצאת עכשיו עם הרבה כלים להתקפה, זה כדי דליל אצלה בהגנה. וזהו אמסלם עם הכדור. עבר אוחנה, קודשווילי מנקה. שוב פלצ'ר. אל בוארון, המגן השמאלי. זהו מוטי קקון עכשיו. ניסיון של מנור חסן לעבור, יש עבירה עליו, ובעיטה חופשית. יצחק בן יצחק קורא לאסידום בלב כדי להזהיר אותו. אני חושב שהוא מסתפק באזהרה מילולית. להנחתת הרגל השמאלית הזו הוא רוצה להוציא לו את הצהוב. זהו אבי פלצ'ר, הבלם,
ייקח את הביתה הזו, או ייבט את הכדור הזה, יותר נכון בעברית. קח קצת רחוק, הכדור גם גבוה. עדיין 1-0, ביתה ירושלים. עכשיו תימדד בגרותה של פתח תקווה, מוטי, אם יכולה לצאת משער כזה מהיר ולהתאושש מזה. כן, רצינו לומר זאת גם במשחק הקודם שלה מול מכבי תל אביב, לא נתנו לנו אפילו הזדמנות, אבל נראה לי שהם לא בפאניקה, הם מנסים שוב ללחוץ את הכדור. והנה עכשיו זה קורה, עדיין לא מצליחים לעבור. רפיפה מנסה לעקוץ עם הרבה מאוד שחקנים. אופי שולח את המסירה שלו. ויקיש קופיק עם כדור. ביתר יוצא קדימה. ניקוי של בדיר. חסן עכשיו שולח כדור טוב ליד ארבנט. שולח קדימה עכשיו את קקון לתוך הרחבה. והחקה לקרן. יש שם גם שחקן פצוע. זהו כחילה. ראינו עכשיו הדגמה של המהירות של מוטי קקון. הוא התחיל די מאחור את הפריצה שלו. גם קקון וגם אופר הם שחקנים מאוד מהירים, ומנור חסן יודע להפעיל אותם. ראינו כאן מסירה של אברבנאל, וכמו שהתחלתי לומר קודם, אני חושב שהפועל פתח תקווה לא נראית כלל וכלל בפאניקה, הם מנסים לשחק רגיל, ואני חושב שזה יפה מאוד, וגם יהיה לנו משחק מעניין עקב כך. חסן עם כדור הקרן. שום מקום. כדור של הפועל פתח תקווה להתקפה עם הרוח לגביו. אני מבין שהרוח משתנה פה מצד לצד, היא לא ממש מזרחית או מערבית. הנה עכשיו זהו קרישטופיק, מעבר טוב הכדור שלו, מכיל אותו לרגל. קרישטופיק יוצא מהר כדי לא להילקט שם בנבדל, הכדור שוב שלו, וזאת תהיה עוד בעיטת קרן אחת. עוד ניסיון לעבר השער והעדיפה של קורנפיין. עם הרוח מנסה מנור חסן לכבוש מהנקודה. כדור חוץ, רץ לזרוק אותו עכשיו שלומי בן חמו. אברבנאל שוב בן חמו עם כדור הרוחב, קעקון החוצה. מנור חסן ידוע כשחקן שלא מת למסור כדורים לחברים שלו. כאן הוא עושה מעשה מחוקן דווקא עם הרוח, כדור מסובב ברגל שמאל אל הפינה, וקורנפיין ברפלקס מצוין. יהיה לכם שוב ששתי הקבוצות הללו הן היחידות בליגה שעדיין לא הפסידו. פתח תקווה עם הטייקו הראשון שלה במחזור האחרון. כדור בני קוזושווילי. וזהו קרישטופיק. לא מצליח להשיג את הכדור, חילוץ נקי של יוסי אבוקסיס. מה שפתח תקווה מנסה לעשות זה לצוד את הכדורים עוד באמצע השדה, והיא מצליחה, אבל היא לא בונה מזה התקפות מספיק טובות. עכשיו פישונט לביתה ירושלים, שולח את הכדור לאוחנה ונבדל. הנה מזווית הצילום הזו, אלי אוחנה אולי מקדים את ההגנה בחצי מטר, אולי פחות. פתח תקווה להתקפה מסודרת עם קוזושווילי. שולח כדור מצוין עכשיו. אופרי נתפס שם, בעצם מפיל את עצמו. ביתר עדיין לא מרחיקה מספיק טוב. כדור קצת ארוך מדי של אברבנאל, עולה לו בכדור, וביתר יוצא בהתקפה, ושוב דליל מאוד כאן בפתח תקווה, וקרישטופיק בא לוקח את הכדור תוך כדי עבירה.
מה שקורה יורם, שפתח תקווה מנסה ללחוץ עם הרבה שחקנים את ההגנה של ביתר, וברגע שהם מצליחים לעבור אותם, הם מאוד דלילים בהגנה. כדור של אמסלם עכשיו במצב טוב לשלוח אותו מדויק, יציאה של הס והכדור שלו. ויש הייתה לעבירה על אופי, השופט נתן לו יתרון קטן, אבל כאשר הכדור ברח, הגיע גם השריקה של יצחק בן יצחק שנמצא קרוב מאוד אל הכדור. אופי נותן את הכדור ורץ קדימה, זהו בן חמו עכשיו. ובני קוזושבילי, ושטופיק לידו. כדור פנימה עכשיו לקקון. מכין אותו לאברבנאל. שוב מסירה ימינה לקשטופיק, משחק יפה. הכל מחכים עכשיו לכדור רוחב מדויק. וקורנפיין מחכה גם הוא. מעניין לי לראות כמה יוכלו השחקנים להחזיק בקצב המטורף של פתיחת המשחק. איציק זוהר עכשיו. נתקל שם פבוארון, שלוקח לו את הכדור בלי עבירה. הכדור לאברבנאל. מכין אותו ימינה לקשטופיק. אופי בורח הרחק, הרחק לצד שמאל, זהו אברבנאל עכשיו, מכניס פנימה את קקון. והגנת ביתר מרחיקה החוצה. ראש עיריית ירושלים, רואה את נלהב של ביתר ירושלים, איציק מרדכי מצטרף אליו. עוד השבילי עם כדור החוץ. נכין אותו למגיחה, עמוק מדי שוב. יש לנו בהחלט משחק ברמה טובה מאוד, עם אווירה מצוינת. אני לא חושב שבבית מרגישים את האווירה כמו שאנחנו הרגשנו פה לפני המשחק. הקהל של ביתר עושה פה רעש אדיר. אם לא מרגישים, אנחנו נפטר אחד מאנשי הצוות או יותר. מרגישים, אני בטוח. אבל אני חושב שבקשר למשחק, עברו 16 וחצי דקות, אני חושב שהפועל פתח תקווה שולטת יותר במשחק, תוקפת הרבה כאן מצד ימין מתחתנו. ביתר מסוכנת אמנם ביציאות למתפרצת, אבל סך הכל השליטה היא של הפועל פתח תקווה במרכז המגרש. אלי אוחנה עכשיו הצליח לחלץ כדור יפה מאוד וגם לתת אותו. מוליף לוי לא מצליח להעביר את המסירה, ועכשיו לוי עושה עבירה. ציון עמוס. בהתקפות של הפועל פתח תקווה, שימו לב, יניב אופי עובר לפעמים מצד שמאל לצד ימין. ואלי כהן מבקש משחקני ההגנה שלו להיות בקשר, לדבר אחד עם השני, שאם אופרי נעלם לרגע לדוד אמסלם או לשמוליק לוי, אז שהוא יודיע למגן השני כדי שהוא יפקח עליו עין. והנה אופרי עם הכדור, צריך להעביר אותו טוב. לא עבירה על חסן, העבירה היא של פישונט. פישונט הוריד את השפם והוא פשוט התחפש למשהו אחר. הילד. כן. ולך תקווה שוב מתקדמת עכשיו במסגרת מסירות. הכדור אל אופרי. מסיר אותו טוב מאוד. כדור לחסן עכשיו. מופל, והיה כדור חופשי. הדרך של אבוקסיס. הטווח די דומה לטווח שממנו קבל זוהר. נראה מה פתח תקווה יכולה לעשות מזה. טיפה רחוק יותר, אבל עם הרוח אני חושב שזה מתכזז. אני חושב שחסן מבקש לעצמו את זכות הביתה כאן. איציק קורנפיין מסדר חומה, אלי אוחנה הסמן השמאלי שלה עכשיו. דניאל לוין על הספסל של הפועל פתח תקווה. האם פתח תקווה יכולה עכשיו לכבוש? עדיין לא. שוב פלצ'ר ושוב גבוה. פעם שנייה שהוא לא מוריד את הגוף, הכדור עולה למעלה. הזווית הזו אפשר לראות עד כמה השוער לא רואה מה הולך לקרות לו עד שהכדור מגיע לחומה. נכון, הוא גם לא רואה כל כך לפעמים מה החומה מסתירה לו, אבל אני חושב שפלצ'ר שוגה, הוא צריך במצבים כאלה עם הרוח ומרחקים כאלה פשוט לבעוט חזק, לראות את הכדור, כי באמת קורנפיין נראה את הכדור בשלב מאוחר מאוד ועוד הרוח יכולה להזיז אותו. הכדור עכשיו לזוהר, פנוי לגמרי. רץ איתו אמסלם שחולף על פניו שמאלה. וזוהר משתחרר עכשיו כדי לבעוט החוצה. והיו לזוהר לפחות שתיים או שלוש אופציות של מסירה, אבל עם בעיטה כמו שיש לו, אי אפשר להאשים אותו. 19 דקות במשחק. 1-0 לביתה ירושלים מהשער של מספר 20 הזה. לביתה ישירה.
בינתיים פתח תקווה מאבדת עוד כדור לחוץ, חלק בצד ימין, כדור של פישון, מחכה לעזרה מול בוארון, עובר את בן חמו, נעצר אצל בוארון, ועכשיו זהו בן חמו. פתח תקווה מנסה לצאת קצת מהלחץ כאן, ככור נוסף את הכדור ומוציא אותו החוצה. חוץ לבית האור, זהו ניר לוין בתמונה עכשיו. מסירה יפה של אבוקסיס לאמסלם. אמסלם עם התרגיל הרגיל של החיתוך ימינה. עכשיו זוהר ישר אל השחקן שלו. ובואו נראה מה פתח תקווה יכולה לעשות במתפרצת. זוהי חסימה של קחילה, וככור נצטרך לקבל טיפול. הכרטיס צהוב לקחילה, על ההתייצבות הזו בדרך. ככור מנסה לעקוף את קחילה, קחילה מסובב את הגוף וחוסם אותו. קחילה יודע שבמהירות הוא לא יוכל לעולם להשיג את ככור בזריזות, הוא מנסה בכוח. מצליח בכוח. בכוח יש את העונש. כן. כדור פנימה עכשיו, יציאה מצוין של קורנפיין מול אופרי. ראשונת עם הכדור. קורנפיין עכשיו יצטרך להרחיק מדויק, ועושה את זה. עבר שלוי. שופט אומר אין עבירה. גם שחקני פתח תקווה הופתעו לסימון הזה של השופט. הכדור לקרישטופיק. ופישון תחלץ. שרון צפיר, יש לך משהו לספר לנו. ניר לוין מבקש משלומי בן חמו לשים עין יותר על איציק זוהר שמגיע מהמרכז, להצמד אליו ולנסות למנוע את כל ההתקפות שלו. עם החדירה כמובן לעבר השער. תודה. או, זה מסוכן. תראו כדור לעבר אופרי עם טרטיאק. איזה כיוון תופעים הלבנים. זהו בוארון עכשיו, משתחרר, עבירה של שלוי. עוד יותר מדי עבירות בדקות האחרונות. הכניסה מאוחרת. של שלוי. עכשיו אברבנאל. לא תהיה קרן מצד שמאל. זהו הצוות של פתח תקווה. ניר לוין ואלי מחפוד. המאמן קרוב לעמוד. פישון תאי שהביא למהלך השער. כדור של חסן, משאיר אותו לאחור ושוגה לאבוקסיס. בוארון מזנק כדי לעצור, והכדור של פתח תקווה מהרגל של שלוי. עברנו כמעט 24 דקות של כדורגל. כדור יפה בשבילי. מריץ מהר בנגיעה אחת את קרישטופיק, וקרישטופיק מנסה לרוץ אל הקו. עכשיו מוציא כדור מצוין לחסן. חסן מנסה לעבור עם רגל שמאל, לא מקבל שריקה, כדור עדיין של פתח תקווה. זהו פוזו שבילי, פנימה לנבדל של פתח תקווה. לשמוע ברקע שירה קטנה של אוהדי הפועל פתח תקווה כאשר אנחנו רואים את רגע המסירה, ויש פה נבדל של שני שחקנים. הנה הקהל בכחול די קטן. אוחנה נבלם החוצה. פונה חרזי ממתין לתורו על הספסל של ביתר ירושלים. הכדור אוחנה. מאבק עם קוזושבילי, שניים מוותיקי השחקנים בליגה שלנו. פישון תשן, מכין את הכדור לזוהר, יפה מאוד. שוב
שהוא כדור של זוהר. עכשיו נלקח מאחור על ידי אברבנאל. כל כך צפוף כאן במרכז, הכדור לאברבנאל. שהולך אותו טוב מאוד עכשיו לבן חמו. אופרי הרחק הרחק בצד שמאל. הכדור פנימה, בלי כתובת. מחכים רק לכדור החוזר ומקבלים אותו. עכשיו אופרי. בן חמו, כדור פנימה. זהו קקון כעת. מחכה לעזרה מבוארון. לא מקבל אותה, מקבל אותה מבן חמו. וכדור העומק הזה יוצא החוצה. טוב, יורם, ראינו עכשיו את פתח תקווה יוצאת להתקפה, וזה ההבדל הגדול בין ביתר ירושלים להפועל פתח תקווה. ביתר מנסה לצאת בכדור ארוך, השחקנים של הדרך חוקים אחד מהשני, והם לא מוצאים שחקן קרוב כדי לצאת בצורה של צירוף כדורים ולהגיע לביתר. הפועל פתח תקווה יוצאת שהשחקנים שלה קרובים מאוד אחד לשני, מסירות קצרות, ומגיעים די טוב לרחבה. הם עדיין לא מצאו את הרגל, את הכדור לבעוט במצב טוב, אבל הם יוצאים טוב. כדור מוחק אל קוזשווילי. או זו טעות של קוזשווילי. הכדור מגיע לאיציק זוהר, וזו טעות שיכולה לעלות להם בשער. זוהר לא מדייק פעם אחת, ופתח תקווה מצליחה להרחיק. ואולי גם לצאת להתקפה. ציון, מיד נהיה איתך. בוא נראה את חסן עכשיו. מוציא את ההתקפה הזו עם אברבנאל. אברבנאל אוהב את הכדרור הקטן בין שתי רגליים, אבל זה לא תמיד הולך. והכדור רץ עכשיו אל שלוי. אוחנה מחכה למסירה ומקבל אותה לרגל שמאל. אוחנה מקפיץ את הכדור במקום לבעוט לשער, ושי הס יוצא ולופע. היית מצפה מאלי אוחנה להניף את רגל שמאל שלו ופשוט לקרוע את השער. בפעם הקודמת איציק זוהר חיכה לאוחנה בשביל למסור לו עומק. בפעם הזאת אלי אוחנה רצה להחזיר לאיציק, ובמקום לבעוט או לעבור את השחקן עם קטנה קדימה, הוא חיפש את איציק בחזרה. אני חושב שבשני המקרים הם שגו כשחיפשו אחד השני. ציון עמוס. אלי כהן מאוד לא אהב את העובדה ששמוליק לוי בילה הרבה זמן במחצית המגרש של פתח תקווה. הוא אמר לשחקנים של ביתר, תגידו לשמוליק שהוא משחק מגן, לא קיצוני. לא פישונט עכשיו. אביא כדור יפה לאמסלם. נעשה עם שלוי ורץ קדימה. שוב אבוקסיס. פישונט מבקש ומקבל. בצד ימין יש שטח פנוי ושם נמצא לוי. יש לו המון זמן לכוון את המסירה שלו ופלצ'ר מרחיק. אופרי עם בוארון. וזו טעות של בוארון. הכדור שוב של ביתר ירושלים. שמוליק לוי כל הדרך אל הקו כדי למסור, והכדור נעצר אצל הס פעם אחת וגם בפעם השנייה. סטפן שלוי מול השער, וראינו עכשיו עד כמה הרפלקס של השוער של פתח תקווה מצוין. הוא צריך לספוג שער ממצב כזה. הצלה נפלאה. שלוי עשה גם כן את הדבר הנכון, הוא פשוט שם את הרגל בזמן, לא היה לו הרבה מקום לתמרן, הוא כדור פגע בו והלך לשער, שי אס קרא את זה מצוין. שי היה בתנועה שמאלה והזינוק ימינה היה זינוק קשה מאוד, מכיוון שהוא היה כנגד תנועת הגוף. הנה מאוד זווית אחת, בעיטה מהירה של שלוי, אני ראיתי את הכדור הזה, זוכל פנימה, אס לא נותן לו. עדיין ווליד קדיר מקבל שם טיפול. המשחק התחדש בכדור שוער של שי הס. אתה מכיר אותם אותי? חברה שלי איציק זוהר, מאיה זוהר, ראתה כבר שער אחד שאני חושב מספיק לכל המשחק. היא עוד לא מאיה זוהר, היא תהיה אולי מאיה זוהר. בסדר, אנחנו קוראים לה מאיה זוהר. מאיה זוהר? מאיה של זוהר. פלצ'ר, מרחיק את הכדור הזה הצידה כמו שהוא צריך לעשות, עד בוארון. ובוארון עוצר אותו אחרי הקו, כדור של ביתר. זהו אוחנה עכשיו. לפני את הכדור יפה. שחקתי כבר עכשיו להתקפה עם קקון. אני באופי. בלחמו. שוב באופי. בוארון. אילן בוארון, המגן השמאלי. עכשיו קקון נותן. כדור לאופי. נכין אותו.
בעיטה של כחון, חוזר עד כשטופיק. שטופיק לא מרגיש, ומשלב. חטיפה של שלוי. ועכשיו זהו יוסי אבוקסיס עם הכדור, ארבעה תוקפים, פתח תקווה כולה רודפת, הכדור אל שלוי, וזהו וליד בדיר שמכסה אותו, לא כל כך טוב. עכשיו עוד פעם אחת, עבירה של שלוי, אני חושב, השופט שורק, ונותן את הכדור לפתח תקווה. מאבק בין שני שחקנים חזקים, שלוי גונב את הכדור, אבל בדיר מצליח להתאושש ולרוץ מספיק מהר כדי לחסום, ועכשיו שלוי עושה עליו את העבירה עם היד. עבירה של תחילה עכשיו על כחון. אבל תחילה יצטרך להיזהר. הכדור לקרישטופיק. עבירה קרישטופיק. מסירה די שקופה של קוזשווילי. והגנה טובה של טרטיאק על השוער שלו. רבע שעה לסיום המחצית הראשונה, 14 דקות נכון יותר, ועדיין פתח תקווה מחפשת שער. שלו, נגיחה יפה מאוד כדי לפתח את ההתקפה עם זוהר עכשיו. מסירה טובה של זוהר לאוחנה. ויש כאן דגל לנבדל. אולי אל יוחנה זינה קצת מאוחר, אבל אפשר לראות שבזמן הבעיטה הוא בהחלט בנבדל, די עמוק. אני לא בטוח שאלי אוחנה זינק מאוחר, הבעיה היחידה של אלי אוחנה היא שאין לו מהירות היום. הוא עושה את הדברים שהוא עושה בצורה נפלאה, ותמיד שהכדור אצלו אנחנו רואים משהו יפה, אבל הבעיה שלו היא שכדורי עומק האלה במרדף אחרי ממגן, המגן כמעט תמיד יותר מהיר ממנו. טוב, ולא ילד, אבל עדיין שחקה שחקן נפלא. אולי השחקן הטוב ביותר שהיה לנו, כדורגל הישראלי. הכדור של בן חמו עכשיו, כדור לכחון בנבדל. כשאומר אמירה כזו, מישהו ששיחק קצת כדורגל ולא אחד מעיתונאינו, אז אפשר גם לתת את הכבוד הראוי לאמירה. אבוקסיס. קשה אבוקסיס, עושה יופי של עבודה. על שמוליק לוי עם הכדור. במצב טוב, נכין אותו לאוחנה. אוחנה מול בדיר. פישונט, זה מגיע עד זוהר. זוהר מסיעה קצת חזקה, אבל שלו יוצר את הכדור, היה גם נבדל של אמסלם. לא בטוח. ביתר נתפסה שלוש פעמים בנבדל, הפועל פתח תקווה פעמיים. יוסי אבוקסיס נפגע מוקדם יותר וסוחף קצת את עצמו. בינתיים אופרי נשלח פנימה, נפלם לקרן על ידי טרטיאק. אני רואה שגם מנור חסן על הדשא במרכז השדה. הייתה פה פגישה בין חסן לבין שלוי. זהו איחור של שלוי לחלץ את הכדור מחסן. פשוט דרך לו על הקרסול, אני לא חושב שזה היה בכוונה. לא, זה לא היה בכוונה. כמובן ספרי המחץ, זו התרופה היחידה שאפשר להביא עכשיו. מתושש מנור חסן. הכדור יהיה בנקודת הקרן. חמו הבאת את כדור הקרן. כמו ברגל שמאל, כדור נמוך. נקיחה טובה של בדיר. כמי שעוקב אחרי הפועל פתח תקווה מילדות, אני יכול לספר לכם על הרבה קווי דמיון שעוברים כחוט השני לאורך השנים בקבוצה הזו. מאז ימיו של משה ברון ואורי קרני, דרך סטלמה, ואחים רצבי, וצחי נהרי, וג'רי חלדי, ובועז קופמן, ואחר כך שלום פטרבורג, ודרור קשטן, ואיתן בודניוק, וניר אלון, וניר לוין, והרשימה ארוכה. ומכל הרשימה הזו אסור להשמיט את שמו של המנג'ר בשלוש השנים האחרונות, גיא לוי, שהצליח לבנות כאן מן הנוער של פתח תקווה חבורה מצוינת של שחקנים, הביא אותם לבוגרים ועשה מהם קבוצה טובה ברוח הימים ההם. והיום ניר לוין מנהל את הקבוצה הזו עם אלי מחפוד שעבד עם לוי.
עשה עבודה טובה גם לצידו וגם לצידו של לוין. בינתיים הכדור של ביתר ירושלים, אלי אוחנה יכול להשיג אותו, יש לו הרבה מאוד זמן לכוון את המסירה ולבחור למי. הוא בוחר את זוהר, מוצא את קודשווילי, ועכשיו פישון, וזה מסוכן, נעצר יפה. הוא נשלח אל הברבנל, שוב נשלח לברבנל, ועכשיו הרמת דגל לנגדל, ואני חושב שכאן הכוון מזדרז קצת, אולי לכדור חוץ הוא מסמך. חוץ, אומנם חוץ. אחת אפס ביתה ירושלים מהשער של זוהר, דקה שישית למשחק, ולא של אבו כפיף. יצא לו משהו שלא ממין העניין לאבו כפיף. אופרי נותן את הכדור שלו לבוארון, שוב אופרי, מה שנקרא באנגלית 1-2, מסירה כפולה. שוב אופרי מצליח להוציא את הכדור, אבל תחת הלחץ ליקטורד בדיר. הוא היה מיועד לשלוי, זהו חסן שמוריד את הכדור עכשיו. נסיעה מיועדת שוב לקקון, ושוב נסיעה הטובה של השוער. בן אמסלם כמעט מעניק פה אסיסט גדול. זה היה ניסיון טוב, אבל אני חושב שפתח תקווה חייבת להמשיך לנסות בכדורים שטוחים, כדורי עומק מאחורי ההגנה האיטית של ביתר ירושלים, זה הדרך היחידה שלה לפרוץ אותה. ועדיין ביתר ירושלים יוצא בהתקפה עם אלי אוחנה מול שני שחקנים. כדור חוץ לביתר. קודשווילי בלם את זה עם עזרה של אברבנל. עכשיו אברבנל עם הכדור, שולח קדימה את קקון, אבל קחילה זינק בזמן כדי לעצור אותו. זהו יפה של קחילה. קחילה מנסה שוב ושוב לחטוף את הכדורים קרוב לשער של קורון פיים, וביתר משתחררת יפה. זהו פישונט עכשיו, שחקן נייד מאוד, כדור טוב, בדיר מנסה להרחיק. אוחנה עולה יחד עם פלצ'ר, הרחקה לא טובה, ועכשיו אוחנה מול השער מכין לזוהר שוב, וזוהר לידיים של הס. ושוב פרגון הדדי יפה מאוד בין כוכבי ביתר ירושלים, ופתח תקווה מנצלת את הפרגון הזה. הגדול של אברבנל מכין אותו לבוארון. מופי שוב מתחבא בפינה השמאלית, כדור אל חסן. בצד ימין קרישטופי פנוי, חסן לא רואה אותו עדיין, מנסים דרך המרכז, ושוב זה לא הולך דרך שער. בפתח תקווה לא תלמד לנצל קצת את האגפים, היא לא תצליח לכבוש. הכדור של פישון. שלו הם מתחיל לפרוץ ימינה, כדור אל זוהר. אמסלם בצד שמאל, הרמת דגל לנגדל, השופט אומר להמשיך לשחק. והכדור של אופרי. אבן חמו. כדור יפה שלו, לא קישטופיק עכשיו, בעמדה די נוחה. מצטרף עכשיו קודשווילי. לא קישטופיק. נכין את הכדור לחסן. לחסן מנסה לכדרר, וזה לא הולך לו. וזה נותן הזדמנות לתרצק להוציא התקפה מתפרצת לביתר ירושלים. פעם ראשונה שהבלם עולה להתקפה. אל שלוי. המתין אוחנה לכדור. ומקבל אותו, קצת מאוחר. תחתיק כבר מצליחה לארגן את ההגנה. זהו אמסלם עכשיו. צריך להעביר את הכדור, אבל לא מספיק טוב. וקודשווילי שולח את ההתקפה שלו. אין נבדל, קקון ינסה לרוץ עכשיו עם דומב. ודומב מחיק החוצה. הרבה ספרינטים עושה ההגנה של ביתר ירושלים היום. קודשווילי עם הכדור. אני ואופרי לא מצליח להגיע לנגיחה.
עד עכשיו כל הזמן ציינו הגנה איטית, הגנה איטית של ביתר. אני חושב שסך הכל עד עכשיו הם מסתדרים די טוב, הם מחפים אחד על השני, פעם זה אסידום, פעם זה כחילה, פעם זה תרטיאט, ובהחלט ההגנה של ביתר לוקחת מרחק פשוט מהחלוצים של פתח תקווה בשביל להספיק להגיע. זוהר נותן את הכדור שלו לתרטיאט, עשה למרחק, הרחק בצד שמאל פנוי, אבוקסיס אולי רואה אותו, אמנם רואה אותו, כדור פנימה עכשיו, וזאת תהיה קרן. הרחקה של פלצ'ר. מהלך יפה של ביתר. גם כחילה בנוכחית. הכדור הזה היה מיועד הרחק הרחק לאסי דומב, ולא מגיע אליו. זהו כובש שער היתרון של ביתר ירושלים. בינתיים מוטי, לא משחק כדורגל משופח מבחינת הרמה שלו, אבל הקצב שלו הוא מצוין, הכושר הגופני של השחקנים הוא טוב מאוד ואפשר להרגיש את זה. קצב מהיר מאוד, ובהחלט גם האווירה מסביב מצוינת, והקבוצות מראות רצון להפקיע והרבה אירועים. אמנם לא משחק כל כך מדויק, אבל יכול להיות שהרוח קצת משפיעה על המשחק, יכול להיות שהאגרסיביות של השחקנים משפיעה על המשחק. כדור חוץ לפתח תקווה, אלקן חמו עם בוארון, מסירה תחת לחץ, עולה לו בכדור. זוהר מנסה למסור ולא מצליח. הכדור עכשיו לאברבנאל, מסירה לא טובה, ושוב ביתר ירושלים עם אבוקסיס. רגל גבוהה של בן חמו, הכדור של ביתר כמעט פגע בראש של פישונט. נספק עבירה, כדור אל אבוקסיס. ביתר עם הרבה מאוד שחקנים בשטח של פתח תקווה, כולל כחילה, כולל תרטיאק שנמצא על נקודת האמצע עכשיו. סרגי קשישה לא מצליח לכוון מסירה יפה. פישון הולך מהר ויפה את שמוליק לוי. לוי מצליח לעבור, ואף למסור לאוחנה. אוחנה מכיר את הכדור, ובטח תקווה נחלצת. עם קוזו שבילי. ושבילי מסתבך כאן. הכדור שלו מול זוהר. כדור עכשיו של פישונט, לא מדייק במסירה, מקבל עכשיו בצד שמאל אילן בוארון, נותן את הכדור לחסן שלא כל כך פעיל במשחק היום, הרבה פחות מאשר בדרך כלל. והכדור שלו, אמור חסן, מסירה לחוזו שבילי. עד כאן פתח תקווה הולכת יפה. עכשיו חוזו שבילי משתחרר למסירה הזו של בדיר. כדור טוב, אבל לא תהיה שום בעיה לשוער. יש שם שחקן ביתרי על הדשא שספג את המסירה הזו. בואו נראה שוב, אני חושב שמוליק לוי שם שננסה להחליק את הכדור, אומנם כן. האחרונה עומדת להסתיים בלי תוספת זמן, וביתר ירושלים הוליכה ב-1-0. בדיר מצליח לקחת את הכדור, נותן אותו לפלצ'ר. ביתר לוחצת גם היא על כל המגרש, בוארון מנסה להרחיק ולא מצליח. Thank you.
נתן שלו, נותן את המסירה שלו. דו טוב. דו טוב. לא נגמר כל כך טוב. עכשיו מתפרצת בפתח תקווה. וחסן מחפש מישהו פנוי. איזה טעות של חסן. משחק מאוד מאוד כושר שלו. לא נעצר אצל בדיר. עכשיו בן חמו. רוב מנור חסן. שיטה לעבירה של כחילה על קקון. עכשיו הטווח הוא משהו כמו 23-24 מטר. אפשר לראות שלכחילה אין הרבה בוערות. אם קקון מצליח להגיע לכדור, הוא פשוט מחזיר אותו בנגיעה לשחקן שמסר לו ובורח לכחילה. לכן כחילה כל הזמן חייב פשוט לשכב עליו, לא לתת לו את השנייה הזאת שהוא יכול לברוח לו. האם בוארון יהיה השחקן שאיבד את הכדור הזה? זוהי עמדה נוחה לשחקן שבועט ברגל שמאל. החומה לפי דעתי קצת קרובה. בוארון בועט, שוב מקפיץ את הכדור גבוה, לא מוצאים את המסגרת. אנחנו כבר שתי דקות בתוספת זמן. לא יודע אם יצחק בנצחק שכח את עניין השעון. שאול מציץ. קצת מצחיק שאיציק אורנפיין צריך לרוץ עד החומות שם כדי לחפש את הכדור בין הסוסים של המשטרה. לממה ולממי. עוד מבט על השעון. זינוק קצת מאוחר של בוארון. ונחמו נכנס עכשיו בגליצ'ה טובה ומרחיק לחוץ. גדול פישון. והנה השריקה לסיום המחצית הראשונה. מחצית מהירה, די הרבה אירועים, לא הרבה סכנה על שני השערים, אבל ניר לוין יורד ובאם תחתו שער חובה שכובש איציק זוהר בדקה השישית למשחק. ביתה אדירה של זוהר, לאחר שהסלם עובר על הכדור, זוהר פשוט הופק את זה פנימה כמו שצריך. זה המצב ברגע זה, גבירותיי ורבותיי, מחצית אחת בירושלים, עיניו, אנחנו נחזיר את השידור אלייך ונפוש כמעט. אין שינוי בהרכבי הקבוצות, איציק זוהר כובש השער היחיד במשחק עד עכשיו. מוטי, כמה מילים על המחצית הראשונה, לקראת פתיחת השנייה. אני חושב שהפועל פתח תקווה שלטה טיפה יותר במשחק, היא שיחקה יותר נכון, היא נהיית הכדור יותר טוב, היא רק שקטה בכך שהיא כל הזמן ניסתה לחדור לעבר השער דרך האמצע ולא מהצדדים, ומהצדדים הכדורים שהוקבעו נעצרו על ידי קורנפיין די בקלות. ביתר ירושלים לעומת זאת לא הרבתה להחזיק בכדור, ניסתה לשחק בכדורים ארוכים, אבל היא הייתה יותר מסוכנת מכיוון שהיא הניעה את הכדור מהצדדים. והנה עכשיו כדור לעבר אופרי, וקורנפיין עוצר גם את הביתה הזו בהתקפה הראשונה של פתח תקווה למחצית השנייה. אופרי מגיע לכדור הזה אולי טיפה מאוחר, ושמוליק לוי מצליח להקשות עליו. בינתיים אוחנה זוכה עכשיו בכדור, עובר שם את המגן שלו חוזשווילי, מצליח למסור כדור טוב, אבל פישוט לא הצליח לעשות מזה כלום. עכשיו התקפה של פתח תקווה עם מנור חסן. בצד שמאל אופרי פנוי, חסן נותן לו את הכדור עכשיו, אופרי מנסה לברוח לאיש שלו, מסרף עכשיו ממן, וטעות של חסן. והכדור של אבוקסיס ונבדל של איציק זוהר. בדיקה מהירה מורה, אין נבדל, אין נבדל. ובינתיים פתח תקווה כבר בהתקפה עם הרבה שחקנים כאן בשטח של ביתר, אבל ביתר מצופפת מאוד את המרכז. ועכשיו אמסלם מוציא את הכדור. הדור של אברבנאל עכשיו, עובר טוב מאוד אברבנאל, במצב טוב למסור, עדיף לבעוט, והכדור חומק רחוק מהשאר. יניב אופרי חיכה למסירה, אברבנאל החליט לעשות את זה לבד.
נפצע יפה, הוא עשה את זה יפה, הוא עבר שחקן יפה גם בעד, פשוט לא בצע את המסגרת. שומר עליו הוא כמובן שלומי בן חמו, ואם קראתי לכל ממה זו הייתה סתם פליטת פה כמו הנגיחה הזו עכשיו של איציק זוהר. ניסה טובה של זוהר אל הכדור, אפשר לגבוש משם. הסירה הייתה מצוינת של פישון. פישון הוא שחקן שאנחנו לא מרבים לדבר עליו, אבל אם תשאל את אלי כהן השחקן הפייבוריט שלו יגיד לך שהוא פישון, הוא עושה עבודה נפלאה בקישור, בשקט בשקט הוא מניע את ביתר ועושה דברים יפים. אז השבילי היה פנוי לגמרי בצד ימין, אבל בדיר החליט לא למסור לו והחליט ללכת דרך הצד השמאלי. שוב מנור חסן מהבית הכדור, עכשיו זהו בוארון שזוכה בו, מצליח למסור אותו, נדמות לקישטופיק עכשיו, וקישטופיק יורה מעל השאר. פתח תקווה מאיימת מאוד בדקות הראשונה של המחצית השנייה. ברק ישקופיק, שחקן החיזוק הסלובקי של הקבוצה הזו. עכשיו שומעים גם את שירתם של אוהדי הפועל פתח תקווה. הכדור הזה היה די קרוב. ישקופיק ועבירה עליו. הכדור של בן חמו. סירה טובה, אבל בנהל מיישר את הכדור הזה לעבר אופרי. עכשיו כבר מאוחר לבעוט לשער. הכדור מגיע עד קוזושווילי, מכין אותו שוב, תקון מול השער, מחכה לכדור הגובה הזה, לא מקבל אותו. תראו את הלחץ של פתח תקווה. הכדור אל בן חמו, מעביר אותו טוב מאוד לאדר בנהל, מכין את זה לקוזושווילי. כדור רוחב מהיר ולא מדויק, חסן בדרך לכדור הזה והוא יהיה בחוץ. הקבוצה של כהן בלחץ. הפועל פתח תקווה עושה עכשיו את הדבר הנכון, הם מגיעים מהצדדים, אבל אני חושב שהרמות גם של קוזשווילי וגם של בוארון צריכות להיות הרבה יותר חדות ונמוכות. השחקנים של פתח תקווה טובים כשהם באים לכדור הקצר במהירות ולא יוכלו להתמודד בגובה עם תחילה ולא עם דום וגם לא עם קורפן. אלי כהן מתמודד עכשיו עם קבוצה שלוחצת עליו חזק מאוד על השטח של ביתר, והכדור של בוארון. זה צורק שם לעבירה של מנור חסן. חסן נושא משהו שנעלם מאלינו כאשר עקבנו אחרי הכדור. חסן הגיב על פגיעה כנראה של דום, ולאחר המסירה כבר שופט ראה את זה. בינתיים בן יצחק מבקש גם, הנה חסן מקבל את הצהוב שלו. אולי זה ביחס הפוך ליכולת, כי חסן מרגיש שלא כך הולך לו. הנה כאן אולי העבירה. את התגובה לא ראינו. טוב, פתח תקווה מנסה לעצור את ההתקפות של ביתר ואיבן, ומצליחה. שוב הרחקה אל קורנפיין מצידו של אבו פסיס. הוא נעצר אצל בדיר. אל חבר כדור טוב. אופרי. כמה זריז השחקן הזה, בוארון עכשיו, כדור פנימה, לעבר קקון, וקקון סופט חבטה, ואני לא בטוח שזה לא היה בתוך הרחבה. על הקו זה היה נראה לי, אבל אנחנו נוכל לדעות. בדיוק במקום של העבירה של פתח תקווה על פישון, אותה נקודה. ובשביל זה יש הילוך חוזר. אני חושב שזה היה קצת יותר קרוב. הקקון נמצא על הקו, אבל זה לא מה שקובע. מה שקובע הוא איכן נמצא השחקן שעושה את העבירה. אני הייתי רוצה לראות את זה עוד פעם אחת ברשותכם ולעצור את העבירה הזו בהתרחשותה
כי מה שחשוב, היכן נמצא השחקן שעושה את העבירה, והרגל השמאלית של טרטיאק נמצאת לדעתי מחוץ לרחבה, וזה מה שקובע, והשופט צודק כאן. אנחנו נמצאים באותו מקום של השער של ביתר ירושלים וכמעט באותה דקה. קודם זה היה דקה שישית, עכשיו זה דקה שביעית של המחצית השנייה. השאלה אם לפתח תקווה יש מישהו שיודע לסובב את הכדור כל כך טוב ויפה כמו שעשה איתי זוהר, אולי אברבנאל. אני לא בטוח שצריך לסובב, עוד פעם, כמו שאיציק זוהר בעט, אמנם סובב את הכדור, אבל שחקנים שיש להם ביתה חזקה ממרחק כזה צריכים פשוט לראות את הכדור השוער, קשה לו מאוד להגיד ממרחק כזה. אוקיי, ננסה לראות. אופה לוקח את הפינה הרחוקה. בנחמו מנסה לפתוח את החומה, אברבנאל היה חיבורים והחוצה. הכדור לא הסתובב מספיק לעבר השער. לביתה ירושלים נחלצת ממצב מסוכן. רגיל הטייה, הכדור בורח מטר ליד העמוד. אפשר לרקוד עם הכדור, מה אברבנאל? את הירושלים מנסה לצאת להתקפה או למשהו שייתן לה קצת אוויר. כדור אצל קוזשווילי. עכשיו אברבנאל מצליח להביא את המסירה שלו לאוקי שטופיק. כדור אברבנאל מכיר את הכדור טוב לבן חמו. חמו לא מגיע, כדור לבוארון עכשיו. גם בוארון מנסה לבעוט, וביתר נחלצת עם פישון פנים לא הוא שמוציא את שמולי קרבי למתפרצת. אוחנה ממתין בצד שמאל, סטפן שלוי וזוהר מחכים. הרמת דגל לנבדל, השופט משאיר את הכדור אצל פתח תקווה. איזה קצב נפלא, והוא מנור חסן, כמה הוא אוהב להתמזמז עם הכדור. החלק בצד ימין, שחקנים פנויים, הכדור אליהם עכשיו קצת מאוחר, וחוץ לפתח תקווה. כדור של קלישטופי תקול מתחיל לחתוך פנימה, מבקש את הכדור לרגל. קלישטופי מנסה להעביר מסירה ולא מצליח, יש לו עוד הזדמנות. הכדור של קוזשווילי עכשיו לתוך הרחבה, יציאה לא כל כך טובה של השוער. הכדור שוב של פתח תקווה ושוב קוזשווילי. קוזשווילי איבד את הריכוז לשנייה אחת ומעבד את הכדור. ואני רואה שמנור חסן פצוע מול השער של ביתה ירושלים, וגם שחקן ירושלמי שמיד ננסה לאתר. רק כאן הפגישה בין שני השחקנים, מהזווית הזאת קשה מאוד לראות מי דחף את מי. זהו אסיל תום שנפגע, ואנחנו נפוש כמה שניות. כאן מנור חסן דוחף את האיש שלו, וגם נדחף. אנחנו רואים יורם פתיחת מחצית שנייה בשליטה מוחלטת כמעט של הפועל פתח תקווה, והם עושים גם את הדבר שדיברנו עליו, הם תוקפים מהצדדים. אני חושב רק שהרמות שוב צריכות להיות יותר חדות, יותר נמוכות. עכשיו קוזשווילי הוציא כדור די טוב, השוער הגיע, אבל בהחלט זו הדרך. וגם צריך לשים מים, ביתר ירושלים יכולה בהתקפה אחת מתפרצת טובה להפקיע את פתח תקווה. פתח תקווה תוקפת עם הרבה מאוד שחקנים. זהו בדיר עם הכדור. תודה קדימה את קישטופיק למאוץ הזה. כדור חוץ של הלבנים. תודה יפה. כדור פוגע בראשו של אופרי. עוד ניסיון אחד. יש שחקנים גבוהים לביתה ירושלים וקשה מאוד לפתח תקווה בכדורי הגובה. הנה חסן צריך להביא את המסירה. רונפיין היסס מאוד עם הכדור הזה. הביתה יכולה להיחלץ קצת, לא להרבה זמן. חסן לא מצליח אחרי זה, הוא בן חמו כמובן לא מצליח למסור, ועכשיו פישון למתפרצת. אוחנה בניתן,
אוחנה כועס על הכוון, הזווית שלנו בערך מעל המקום, נראה שניתה על היד. אין זמן לבדוק, פתח תקווה כבר בהתקפה. לא נשלח אל אופרי בתוך הרחבה, לא מגיע. ראשון. תמיד בתחילה. לא גוארון. כן, אבל אף שלו פלצ'ר. פלצ'ר לא מחזיר לו מסיעה כל כך טובה. עכשיו זהו שלוי, מנסה למצוא את השאר, וגם כמעט מוצא אותו! אוחנה אל הכדור החוזר הזה, ואוחנה כובש! 2-0 ביתר ירושלים, והתקפה מתפרצת מהסרטים. אלי אוחנה על הכדור החוזר, והוא חתום על השאר, אבל סטפן שלוי הוא שבנה את המהלך הזה. הוא ששלח את הכדור הנפלא הזה אל השאר. הוא רואה שעז בחוץ, הוא אומר לו, בוא נחליף לך את זה ב-30 מטר. כמעט מצליח, ואוחנה, מספיק זריז, מספיק חד, כדי לעצור בחזה, להתגבר על האיש שלו, להתגבר על השוער, ולכבוש. ובית"ר ירושלים, בניגוד גמור למהלך המשחק עד עכשיו, עם מהלך נפלא אחד של שחקן גדול, סטפן שלוי, ועוד שחקן גדול, אלי אוחנה. עושים את ההבדל, 2-0, שער מספר 7 לאלי אוחנה, הוא מוביל עכשיו בטבלת הכובשים. אמרת יורם, המתקפה מתפרצת נפלאה של ביתר ירושלים, זה היה ביתה מתפרצת נפלאה. נכון. ושוב, אני רוצה לציין, לא ציינת את זה בהתלהבות של השער. את השער הזה התחיל פישוט, הוא חטף כדור אבוד פה בצד ימין, בנגיעה אחת, ושאל האישה לו היה מספיק פיקח בשביל לראות את כל המהלך הזה, בשער של שני ההונגרים, בצירוף של אלי אוחנה, באמת שער נפלא. ומזה אני לא בטוח שפתח תקווה יכולה להתאושש. לא בכושר שלה היום, בתוך הרחבה ומול השאר. ביתר ירושלים בדרך למקום הראשון בליגה. אני רוצה להזכיר לכם שהיא הובילה את הליגה בהתחלה, עד שפתח תקווה לקחה ממנה. הנה שוב, אמסלם, משתחרר מיקוזושווילי, מכין את הכדור לאוחנה, ניסיון למסירה כפולה, והרחקה של גוארון. תשמעו את הקהל של ביתר. איציק זוהר לפינת הקרן. אמסלם צריך להעביר אותו לשלוי ועוד אחד, לא מולי קלבי נוגח את הנגיחה האחרונה, הכוון גם מניף את הדגל לנבדל. ההגנה של פתח תקווה פשוט המומה מהשאר שהיא ספגה. שי הס ששיחק מצוין גם היום ומתחילת העונה שגע פעם אחת שלא עמד נכון את המומיות של סטפן שלוי. שרון צפיר. כן, ובכן, דניאל אבס התכנס במקומו של מנור חסן, וההוראות שדניאל קיבל מניר לוין הם לחפש את השער ולנסות להכניס גול. כן, זה קל להגיד. גם מנור חסן היה רוצה. עלול לשלוח לקקון מסירה יפה. לקקון מגיע ונתפס? לא, השופט אומר לא. קקון חושב שכן. הנה כאן, קקון מנסה לעבור את האיש שלו, קודם כל קקון עושה עבירה. אחר כך גם יש לי חד יד של קרטיאק, אבל היא כבר לא לעניין. לא היה פה פאול, אם כבר באמת מי שדחף זה קקון. נכון. נחזור רק שנייה לשי אס, אני... בשער כזה יפה, אני לא הייתי נוטה להאשים את השוער אולי בשגיאה במיקום, זה פשוט שער חכם, הוא ראה אותו בחוץ, הוא עשה דבר שלא הרבה עושים כדורגל, זה דבר נדיר לראות את השוער מכזה מרחק, לראות גם מדויק. ראינו שער כזה פעם בגמר גביע אירופה של נעים,
מול ארסנל, דיוויד סימן ספג שער בדקה 120 אם אני לא טועה. כך ששערים כאלה תמיד זוקפים לזכות הבועט ולא נגד השוער. טוב, יש לנו חילוף עם כך, דניאל אבאס, מספר 14 עולה לשחק. ציון אנוס, עוד שנייה אני איתך, דניאל אבאס הוא צעיר, בן 19, ועליו התפקיד לנסות להחזיר פתח תקווה לתמונה. ציון, כן. מנור חסן, שיחקתם טוב במחצית הזו, וחטפתם שער במתפרצת, מה היה חסר לכם? היה חסר קצת מחץ, אבל בוא נשאיר את זה לסוף, נראה מה היה תוצאה הפחית. תודה. מורקי שטופיק פלצ'ר בא לחלץ הכדור משלוי ונעזר בקוזשווילי. רמו נותן את הכדור יפה, שלום ראשון של אבאס. בוא נגיע תיאט בכדור חופשי. שירי חנוכה ביציאה. הכל מוכן לביתה. תגיעי לכדור אבן חמו. כדור אוכל. לא הרבה פעמים אתה רואה קבוצה מבטרת על בעיטה ישירה מטווח כזה. היה להם כבר כל כך הרבה הזדמנויות, הם כנראה התייאשו, הם ניסו דבר, זה דבר טוב לעשות. אני חושב שפשוט השחקן של ביתר אמסלם בחומה ראה את זה והפריע. אבל זה דבר חכם לעשות, וגם במחצית הראשונה לשטוף את דחיקה שיעשו את זה, אבל אולי כשהיה שפה הוא לא הצפיק לקרוא להם ולהגיד להם שהוא רוצה את זה. אלי אוכל מקבל את הכדור. אחת השאלות הגדולות שפתח תקווה צריכה לשאול את עצמה זה איפה היה השומר של אוחנה ולמה הוא לא היה מספיק דרוך כאשר שי עז נכנה על הכדור. הבעיה הייתה שהכדור חזר מהמשקוף, אלי היה עם הפנים לשער ואולי השחקן היה עם הפנים לאלי ולקח לו יותר זמן להסתובב. אברבנאל נותן את הכדור שלו לאילן בוארון, מספר 6. טוב, תשטופי טוב פנימה, לא מגיע לקקון. קקון היום מאוד מאוד לא חד. זוהי טעות של שלוי. אין נבדל, אבל הכוון אומר יש נבדל. הוא רואה יותר טוב ממני. הכדור נשאר במשחק כי השופט חושב כמונו. הכדור אל בוארון. אני באופן מנסה להגיע אל הכדור הזה עם שמולית לוי, לוי רץ מהר והכדור יוצא לקרן. שחקני בית"ר ירושלים לא נופלים משחקני פתח תקווה בשום קטגוריה, גם במהירות, ואנחנו רואים את זה למרות שעל הנייר לפתח תקווה היה איזשהו יתרון. יש להם יתרון בזריזות. עוד כדור קרן לא מנוצל של פתח תקווה. אילן בוארון עם הכדור נותן אותו לקוזשווילי. אברבנאל עכשיו נלחמו לולח את אבאס למינה מספר 14. אברבנאל אבאס במסיעת אולי פחון עם אופרי וקקון לא מצליח לעבור, גם אופי לא מקבל. זה לא הדרך שפתח תקווה תוכל להפקיע, לא דרך האמצע, האמצע צפוף מדי. זוהר שולח מסירה לא מספיק טובה, אבל כדור חוץ לביתר עוד 23 דקות. החורף בא לירושלים כמו שאתם רואים, אבל במה שנוגע לביתר זהו אביב. והכדור של זוהר אלו חנה. חנה לא מרגיש בבוארון שבא מאחור. הרבה קור רוח צריך כדי לשחק במסירות כאלה. אני חושב שהנעת הכדור הזאת בהגנה מוכיחה שהפועל פתח תקווה היא קבוצה טובה וקבוצה עם ביטחון. לא מעיפים את הכדור.
כן, אבל מפסידים אותו, ושוב נבדל של אוחנה. שחונה, אלי חונה די הרבה זמן ככה קדימה, אבל פעם אחת זה הלך לו מצוין. גם אוחנה, גם זוהר וגם שלו לא יורדים הרבה אחורנית. וכאן הסכנה של הפועל פתח תקווה כשמאבד את הכדור. משקופיק, מצליח להביא את הכדור לבן חמו. לא מדויק, אלא ברבנאל. הסכנים האלה, הטכנים אוהבים את הכדור אל הרגל. יש קצב מצוין למשחק הזה. עוד השבילי עם הכדור. אופי מבקש אותו ברחבה. לא מקבל אותו, הכדור הולך אל אבס. עבר השאר וגם מזה פתח תקווה לא מצליחה לכבוש. הכדור חוזר בן חמו, שוב כל כך צפוף במרכז. משחק יפה ילד הזה אבס, עכשיו לתוך הרחבה כל הדרך עד כדור הקרן. בואו ננסה לראות איך מציב קורן פיין. שער בטוח לביתה של דניאל אבס. קורן קפיין קרא את המהלך המבריק הזה. כדור פגע בעמוד גם. הוא רצה פשוט להקביע לרחבה, כדור פגע לו לא טוב ופגש את העמוד. תקון לא היה מוכן, הוא יכל להגיב מהר יותר. כדור של אברבנאל. נכין אותו בלי לראות למי הוא שולח. כדור הלך אל זוהר. לא פתח תקווה. זה הטובה מאוד של אבסלם. יש כאן עבירה. אל בדיר. זה לא אחת דקות לסיום. הייתה ירושלים להתקפה עם שמוליק לוי. הוא אף אחד לא מפריע לו למסור, והוא מוסר טוב. ואז קולט את הכדור הזה מגופו של קוזשווילי. סלם נמצא בעמדה קדמית, אז יוסי המוקסיס בא לחפות עליו מאחור ועושה עבודת ניפוי טובה מאוד. הכדור של בן חמו. אני באופן מבקש את הכדור אבל לא מקבל אותו מדויק מספיק. הנה זו הרגל של מנור חסן. הוא מקבל פיקוד. לא ציינתי את זה קודם יורם, אבל מאז היציאה של מנור חסן אפשר לראות שאלי אברבנאל נכנס למרכז המגרש, הוא לקח את התפקיד של מנור חסן, ואבא שנכנס משחק בצד ימין בתפקיד ששיחק קודם אברבנאל. בינתיים פתח תקווה מרבה להחזיק בכדור, מרבה להתמסר בינה לבין עצמה, אבל את השערים כובשת בית"ר ירושלים. והנה זה אופי שטופיק, רואה מאחור את בן חמו, ויש כאן נבדל עמוק של קקום. הכדור של ביתר ירושלים עם אבוקסיס. חנה מקפיץ את זה לשלוי, אבל בדיר מצטרף כאן ולוקח. כדור חוץ של פתח תקווה. הוא עדיין במגרש, עכשיו זהו אבס. עוד השבילי בצד ימין, שוב לאבס. לאבס משיג עוד כדור קרן. רונן חרזי עורך את המתיחות האחרונות, אולי ישולב במשחק ועוד דקות אחדות. הכדור הקרן של אברבנאל. כדור חוזר לעוד קרן אחת. זו הקרן התשיעית של הפועל פתח תקווה לעומת שתיים של ביתר ירושלים. אני גובר את הים של פישון. טוב לשלוי. זה לא טובה של שלוי, הכדור מגיע בכל זאת לאבוקסיס. כדור של אמסלם גבר שם על אבס.
כדור לשלוי לאפור זוהר, מוסיף מחזיר לו כדור יפה לזוהר, מחפש את דת ביתה, מרגיש את בנחמו בעבירה, ביתה חופשית, טווח של 21-22 מטר. איציק זוהר, הטווח הזה זה לא עניין רציני. גם לך לא, אה? היום? היום. אתה מגיע לשער? מגיע, מגיע. אם אתה רוצה אחרי שכולם ילכו נשאר, אתה תעמוד, אני אבד. אנחנו נפגוש את אילן ארד ואת המסוק של אופק ונעוף מכאן. כמה שיותר מהר. רק התחלת לעבוד חביבי. איציק זוהר, מאחורי הכדור. עובר? על השער. אפשר להירגע בנות. את החומה הוא מצליח לעבור. עכשיו ביתר לוחצת על המגרש של פתח תקווה. לא מגיע אל תכון. אופי לוקח לו כמעט. אופי מבקש את המסירה. לתכון רוצה את כל הדרך. עכשיו לאופי. אופי בנבדל. כל כך מאוחר. כל כך מאוחר המסירה של תכון. ואופי נלכד עמוק בהגנה. כדור של פישון. הולך את אוחנה, איזו מסירה גדולה. אוחנה יכול לתבוש מכאן ברגל ימין לחוצה. נפל לו הכדור לרגל ימין לאלי אוחנה, אם זה ברגל שמאל. 7 מטר רוחב זה באמת רחב מספיק. בוא נראה בהילוך החוזר, אבל שוב פעם, פישון, תענוג לראות את השחקן הזה. כדורים בשקט בשקט הוא מעורב בכמעט כל התקפה טובה של ביתר. ציון אנוס. ואתם שומעים כאן את הקהל מעודד את רונן פרזי שחוזר לשחק בביתר ירושלים. לפי מה ששמענו מהמאמן אלי כהן מההוראות שנתן לפרזי, כנראה איציק זוהר הוא זה שעומד לצאת כאן. זה לא ששטפן שלו יעבור לשחק בקישור, פרזי יצטרף לאלי אוחנה בהתקפה. אם יש פה קבוצה שיכולה לעלות מהספסל את רונן פרזי, יש להם את איתן מזרחי שם ואת שווייג, אז יש לה כל כך הרבה עומק. וטלסניקוב, וזה נותן הרגשה טובה למאמן שהוא יודע שיכול לעשות בעצם כל מיני וריאציות. בינתיים בלחמו נפגע, ועכשיו יבצע חילוב, אומנם איציק זוהר יפנה את מקומו למספר 10. איציק זוהר כובש השער הראשון במשחק. מקווה את התשואות שלו. ציון, אתה תופס מילה איתו? לא כל כך רוצה לדבר. הוא אמרות? הוא לא כך אהב את החילוף הזה. אנחנו ראינו את הבעת הפנים שלו כאשר הוא ראה את המספר 20 על הלוח, והוא פשוט גם כאן טרק כאן את דלת חדר ההלבשה בחוזקה, לא הלך לספסל של ביתר ירושלים. איציק זוהר בהחלט לא אהב את העובדה שהוא לא סיים את המשחק הזה בדקה ה-90. בינתיים הקבוצה של זוהר ביתרון של שני שערים. וזה צריך להיות דבר שמשמח מאוד כל קבוצה, כל שחקן בקבוצה הירושלמית. אבל זכותו להיפגע, אם הוא רוצה. קבוצה שאמורה לרוץ לאליפות, צריכה השחקנים שלה, במיוחד שיש הרבה כוכבים, חייבים למצוא את הדרך ולהבין שכל פעם זה יכול לבוא על חשבון מישהו אחר. אלי כהן סך הכל יש לו 11 שחקנים להרכיב, הוא לא יכול לתת לכולם. ואני חושב שלאיציק אין שום סיבה להתעצבן, הוא הבקיע שער נפלא, הוא אמנם לא היה באמת כל כך טוב היום, אבל שבוע הבא משחק חדש, איציק, אף אחד לא יוותר עליו בירושלים. הנה שוב, אלי אוחנה מוציא התקפה, איזה מסירה יפה לשלוי, וזו עבירה של בדיר, אבל שלוי מקבל ליתרון. אלי אוחנה מקפיץ ועובר קדימה, אם זה יהיה שער, זה יהיה שער גדול. אוחנה ברגל ימין, כן! שבשלב הזה מתקרבת להביס את הפועל פתח תקווה. החלטה
מצוינת של השופט יצחק בן יצחק, כאשר הוא נתן לשלו יתרון על העבירה שהייתה עליו. הנה כאן שלוי הוכשה על ידי בדיר, הכדור נשאר של ביתר, שלוי מתאושש, מחליק את הכדור. עכשיו תראו את סניור אוחנה עם הרגל השמאלית, עכשיו זה יבוא עם הרגל הימנית, תהיה לו ברירה, הוא מכוון את זה אל העמוד ולא פוגע בעמוד. So what? אני כבר לא יודע מה להגיד על אלי אוחנה. כל מה שאני אגיד ימית, פשוט הוא יותר טוב מאשר הוא היה לפני 10 שנים באירופה. הוא עובר את אבי פלצ'ר וחותך עכשיו את ההגנה, גם גוארון נפנה, אס עכשיו הולך לסגור את הפינה, אבל שוחרר את הפינה הימנית, אלי אוחנה עם שער מספר 8, צמד שני העונה לחלוץ בין ה-32, ביתר ירושלים 3, הפועל פתח תקווה 0. ביתר ירושלים מטפסת למקום הראשון בטבלת הליגה, על כך אין עוררין, היא חוזרת לשם. הנה ההודעה לפתח תקווה, הודעה, תפסיקו לחיות באשליות, חפשו מקום אחר, המקום הראשון שייך לביתר ירושלים, היום זאת תהיה עובדה, מי שהכין את השלט לא עבד לחינם. עובדה עם אילנה דיין? עובדה עם אלי אוחנה. אלי אוחנה בעוד חודשיים בן 33. הגדול של קרישטופי ואיפה אורן חיים לוקח. ביתר ירושלים, אמרנו כבר בפתיחה, מעוטטת היום על כוונות רציניות מאוד. ראשון, אחד מגיבורי המשחק היום, חרזי סלם קבל את המסירה קצת עמוק מדי, הפועל פתח תקווה למדה היום בדרך הקשה של לשלוט במשחק, מה שקוראים לפעמים בעיתונות הספורט שליטה אופטית. זה לא מספיק, צריך להיות תכליתי, צריך להיות חד, צריך להיות נמרץ, צריך לכבוש שערים, מה לעשות חבר'ה? הפועל פתח תקווה שלטה במשחק ושיחקה יותר טוב, אבל להפועל פתח תקווה אין כוכבים בקנה מידה שיש לביתר ירושלים, עם כל כך הרבה ניסיון, ופשוט הכריעו את המשחק גם כשהם היו פחות טובים. פעם שישית העונה שירושלים מפקיעה שלישייה, הנה בדיר שורק ליד השער של קורן פיין. במחזור הראשון זה התחיל ב-3-0 נגד מכבי פתח תקווה בחוץ, היום כאמור הפעם השישית של שלושה שערים. הנה שוב עוד מבט על השער המצוין הזה של אלי אוחנה, באמת תאווה לעיניים. אבו סיס השער מחלץ הכדור יפה לשלוי. שוב אבוקסיס, הפעם עבירה, השופט שוב מעניק יתרון, וצודק, זהו חרזי. תחזרו עכשיו לשמוליק לוי, נותן למאסטרו, הקפיץ הכדור לעבר השער, חלש מדי. אתה יודע, בתוכנית לפעמים אנחנו מראים לקהל לבחור בין שני שערים, אני חושב שהיום אפשר להראות את השער של אלי אוחנה פשוט מכמה זוויות, ושהקהל יבחר מאיזה זווית הוא הכי יפה. לא צריך להראות עוד שער שהתחרה איתו היום. מסכים איתך ב-100%. עוד שער גדול. אבל לא ראינו את השערים האחרים, אולי יותר גדולים. הכדור בינתיים של אופרי. אופרי עובר קדימה יפה. עוד מהלך אחד כדי למסור את כדור הרוחב לקקון. ורק קרן תוצא לו. הנה חילוף נוסף שעורך את ביתר ירושלים. יעלה לשחק מספר 4, ז'אן קלסניקוב, ובמקום שמוליק לוי. טלסניקוב שבא מאשדוד, שחקן שיכול לשחק גם כקשר גם כמגן. כדור קרן של פתח תקווה, יש עוד 6 דקות וחצי בלי תוספת של השופט.
אופיים מחליט לצאת ולוקח. אני חושב שקרונפיין נפגע קצת בפגישה עם אבי פלצ'ר, לא הייתה שם עבירה מכוונת, אבל קרונפיין בכל זאת נפגע קצת. אולי ככה נחיתה עם הזרועות על הכתפיים של קרונפיין. מוטי, לשמוליק לוי היום הייתה עבודה מול יניב אופי, הוא בסך הכל שמר אותו מחוץ למשחק כמעט. כן, מבחינה הגנתית שמוליק לוי די הסתדר עם יניב אופרי, אבל זה עלה לו היום קצת במשחק להתקפה שלו, לא הגיע הרבה, למרות שבמחצית הראשונה אלי כהן כעס שהוא שכח להגן, לא ראינו אותו היום הרבה תוקף, הוא השגיח על אופרי. רציתי לציין עכשיו בעקבות הטיפול בקורנפיין, משחק מצוין שלו, כמעט נקי משגיאות, הרבה כדורי גובה, הוא שלט בכדורי הגובה, בהחלט נותן הרבה שקט וביטחון להגנה של ביתר. כדור לא נח רזי. פישונט לא מתמזמז הרבה עם הכדור שהוא מקבל אותו, הוא פשוט מוסר. שוב חרזי. יפה, זהו שלוי. נליץ את חרזי. יופי של מהלך. עדיין חרזי. עכשיו אוחנה ושוב זה נגדל. שוב, איפה אלי אוחנה בזמן המסירה? ומה? נראה לי כמו קו אחד, אבל זה כל כך כל כך דק, והכוונים נוטים להרים את הדגל מהר. בינתיים שוב אוחנה עם הכדור. טוב, המרוצים האלה של אלי אברבנאל לא הביאו היום הרבה, ו... בוודאי שלא יעזרו כאן, אבל אלי אברבנאל כל כך בודד שם, אף אחד בסכנה פתח תקווה לא מתקרב אליו כדי לקבל מסירה. זה ראש של בן חמו, ועבירה קישטופיק מצידו של אסידום. הבנת מה הקהל של ביתר שם? לא, אני לא מבין אף פעם. פישונט. פישונט הם קוראים לו? הולך לשטופיק עכשיו, נכין אותו לאבס, אבס מסתפר, כדור של אבוקסיס. שלא עוד הזדמנות, דום בוזר לו, אסי דום משתלב יפה מאוד במשחק של ביתר ירושלים, הכדור של טלסניקוב, דום, ושוב, אוחנה, מניק ידיים לצדדים, אומר, לא יכול להיות. גם כאן זה נראה מוקד אחד, מה שאומר לא נגדל, אבל הגנן מניף. חילוף נוסף בביתה ירושלים, רענן דרי נכנס במקום מהות כחילה. משחק טוב של כחילה. אני חושב שהמאמן אלי כהן מוציא אותו כדי שלא יספוג לו עוד צהוב אחד. גם מחיאות כפיים, גם עוד צהוב, אבל בסך הכל עוד פעם בהתחלה חשבנו שיהיה לו קשה מאוד עם המהירות והזריזות של חלוצי פתח תקווה. היה לו מאוד נעים. לא היה לו נעים, אבל הוא הוכיח שזה לא היה נורא. לא עוד כפילה. הלו קרן לפתח תקווה, בעניין הזה יש להם יתרון ברור, אבל מי זוכר את הקרנות? מי זוכר את ההפתעות? מה שזוכרים הם השערים. טוב, משחק ראשון העונה לפתח תקווה ללא שער זכות, וזה יהיה הפסד ליגה ראשון. וניר לוין ופתח תקווה כולה יודעת שהפסד ראשון חייב לבוא באיזשהו שלב, ואם להפסיד, אז להפסיד לביתר ירושלים וטדי, זה לא בושה בכלל. נכון, זה לא נורא בהחלט. אני גם חושב שעד השער השני פתח תקווה הייתה טובה יותר. אי אפשר לצאת ממודד מהתוצאה הזאת, אבל אני חושב שבהחלט ניר לוין ראה שיש לו קבוצה טובה היום, וכל מי שראה את המשחק, אני חושב, ראה שפתח תקווה קבוצה בהחלט טובה. לא נקייה משגיאות, כמו כל קבוצה אחרת, חסרה כוכבים, וכאשר הכוכב שלה, הכוכב, מנור חסן, ביום לא טוב, אז כנראה שכל המכונה הזו לא מספיק טובה לכל מה שנוגע לסיום ההתקפות. הכדור של אבוקסיס. שולח את אמסלם, כדור ארוך וחזק מדי, אנחנו בדקה האחרונה של המשחק הזה. הכדור לאבא בנאל.
ראיתי את אברבנאל בתצוגות כדורגל יותר טובות מאשר היום, גם במדעי הנבחרת הצעירה של ישראל, גם במדעי הפועל פתח תקווה. הכדור אל פישון, השחקן של ביתר ירושלים, אני מסכים איתך בכל מילה שאמרת מוטי. אמרנו את זה כבר בעונה הראשונה שלו. הכדור בינתיים אל חרזי, מול השאר, יציאה טובה מאוד של הרס. ושי הרס, למרות שספג שלושה שערים, אי אפשר להרשים אותו אף לא באחד מהם. אולי שעננות מעל הביתה הארוכה של שלוי. בינתיים שוב, ספר שלוי עם הכדור. חרזי מול השאר. והכדור של השוער. נכנסנו לתוספת זמן. דרי, בצד אותו, לפישון. הפישון הזה רץ כאילו המשחק התחיל. אז הוא חוזר אל דרי. אבוקסיס. אולי התקפה האחרונה של פתח תקווה עם יניב אופרי. גם בן יצחק רץ כאילו המשחק התחיל. המשחק תמיד רץ. כדו של אבס. פתאום זה נעמד, זה נעצר. טוב, אופרי. ביתר, כשהיא מחלצת את הכדור, היא מנסה לרוץ עם הרבה שחקנים קדימה. עכשיו מסירה יפה של בן חמו, וגם זה לא נכנס, נגיחה של מוטי קטינו. אנחנו לא יודעים, כמובן, כמה זמן מוסיף יצחק בן יצחק. לא משתף אותנו בגיגים האלה, אבל ידוע כשופט דייקן מאוד. גם השרקית בפה, ונראה לי שהשריקה תבוא עוד מעט. הוא נותן לפתח תקווה עוד הזדמנות. אבא שולח עכשיו את קישטופיק. קישטופיק עושה את הדבר הנכון, אבל אף אחד לא מקבל את הכדור הזה. וזהו אבוקסיס עכשיו עם חרזי. חרזי מנסה להחזיר את הכדור לאבוקסיס ולא מצליח. שוב אברבנאל. כדור לעבר יניב אופרי. כדור חוזר עד אילן בוארון. עוד מבט אל השעון. והנה השריקה לסיום המשחק. ניצחון גדול לביתה ירושלים, שהתחיל בדקה השישית עם השער של איציק זוהר, נמשך עם השער של אלי אוחנה בדקה 58, והסתיים עם קונצרט של שער.